שלום חברים, ברוכים הבאים לערוצי ובוגיר, שמי לורנט והיום אני ממשיך בפרויקט של הקרוסבואו, בעצם זה הסטפ נאמבר 2. את הפרופסור המשוגע מהסרטון הקודם, הסטפ נאמבר 1, פיתרתי. אז אני החלטתי שאני אמשיך בפרויקט הזה. אז ככה, בפרויקט, בסרטון הקודם הראיתי לכם כמה דברים מהשלב הראשון, שזה בעצם היה הגוף, גוף, איך חתכתי מהפרופיל עצמו את הצורה, הראיתי לכם כבר את הקשת, ופחות או יותר נראה לי, זה פחות או יותר. ועכשיו יש לי כבר את המקום לרגל מקדימה, שזה בעצם אני שם על הרצפה, אוקיי, את החלק הזה, ואני דורך את טוען את הקרוסבו, אוקיי, זה התפקיד של הקרן, הקרן הזה, אוקיי, של הקרניים האלה. זה אמור להיות מאוד חזק, אוקיי, זה יושב מאוד חזק, עושים שני ברגים, אוקיי? עכשיו, עוד משהו שהתקדמתי בפרויקט הזה, זה שהיה השלב הכי קשה בעצם, הכי מורכב בכל הפרויקט של קרוסבו, זה הטריגר, המנגנון שחרור. זה היה, אלה היו החלקים. עכשיו, אחרי חקירה של ממושכת של החקירה יותר עמוקה באינטרנט ובכל מיני מקומות של איך עושים בעצם מנגנון שחרור, ובדקתי כל מיני מקומות, ובסוף עשיתי משלי, כאילו מה שמתאים לקרוסבו שלי. אז אלה היו החלקים, אלה החלקים שעשיתי, אוקיי, אני אראה לכם יותר קרוב, שלכל אחד יש תפקיד אחר. זה בעצם ההדק, אוקיי, זה ההדק שלי, וזה הגלגל הזה, זה מה שתופס את המיתר ומשחרר, אוקיי, זה הגלגל שמסתובב בעצם. והחלק השלישי, האמצעי, הוא בעצם נכנס ותופס את הגלגל שלא ישתחרר, וברגע שאני לוחץ על ההדק הוא משחרר את הגלגל, ואז המיתר יוצא. אוקיי, אז זה מנגנון שחרור. בעצם שלושת החלקים נמצאים בתוך הסנדוויץ' הזה, אוקיי, אני קורא לסנדוויץ', הכנסתי אותם בין שני פחים ושמתי להם ציר בפנים וסגרתי אותם עם בורג. אני לא אפתח אותו, אבל אתם יכולים, אני מאמין, לדמיין איך זה נראה מבפנים. נעזרתי בעוד שתי מוטות באותו עובי, זה עובי 6, אוקיי, 6 מילימטר, זה העובי של החלקים של המנגנון, בשביל הקפיצים. יש בפנים שני קפיצים, איך זה עובד? הנכנס, נניח שזה נמצא ככה, במצב כזה, אוקיי, פה, מפה בא המיתר, אוקיי, מיתר בא, נכנס, נשאר בפנים, אוקיי. עכשיו, ברגע שאני, ועכשיו הוא מושך את ה... מושך, המשיכה שלו כלפי קדימה, אוקיי? הוא מושך קדימה. עכשיו, אני מושך אותו קדימה, וברגע שאני לוחץ על ההדק, הוא משתחרר, אוקיי? וההדק, המיתר יוצא, אוקיי? חוזר חזרה, טוען, ננעל, אוקיי? עכשיו, עשיתי גם נצרה, כי זה מאוד חשוב. נצרה לכל המנגנון הזה,
שהשתלתי אותו בתוך, עכשיו לא הוצאתי, אבל אני מראה לכם ככה, אותו כזאת, שזה עובד קדימה, אחורה, קדימה ואחורה, אוקיי? זה בעצם נועל, נועל, ועכשיו, הכל זה תכנון שלי, לא שאני לא התחתי משום מקום גם, ופשוט שברתי את הראש, ולמזלי הפרופיל הזה, אחלה פרופיל, ואני ממש מבסוט שעליתי על הפרופיל הזה, שניתן לעשות ממנו קרוסבו. זה, מה זה מתאים לקרוסבו? חבל על הזמן. אז עוד חלקים, עכשיו, המנגנון הזה, אוקיי, הייתי צריך להשתיל אותו לתוך החריץ, הייתי צריך לעשות חריץ פה, ולהשתיל אותו, להכניס אותו, אוקיי, לתוך הגוף. זה היה עוד אתגר, לא קטן, אז עברתי את השלב הזה גם. בשלב הקודם ראיתם את הקאט שעשיתי דלרין, אוקיי? החומר הזה נקרא דלרין, חומר מאוד חזק, מין סוג של פלסטיק, מאוד מאוד חזק, ועבדתי עליו המון. וכוונה השארתי אותו מט כזה, וכדי שזה לא יהיה מבריק, אני לא אוהב שזה מבריק, אוקיי? המוט אלומיניום נכנס, זה בעצם, וזה הקאט, אוקיי? פה ננעל עם שני ברגים. אני חושב שזה לא היה מוכן בסרטון הקודם, זה הידית שלי, פה מקדימה, זה גם מדלרים, גם עשיתי מגוש גדול של דלרים, עד שהגעתי לצורה כזאת, אוקיי, זה נתפס לפה, ניתן להחזיק, לאחוז בה, אוקיי, הידית, ראיתם גם בסרטון הקודם, אוקיי, גם נכנס פה, המקום. ועוד משהו חדש, זה החלק העליון, אוקיי? אני תכף אני ארכיב את כל החלקים ואני אחזור להראות לכם איך זה נראה בדיוק. עכשיו, זה המסילה, אוקיי? זה המסילה של הסקופ. עכשיו, זה סקופ שקניתי באיביי, אוקיי? עם נקודה אדומה. ויש פה סינון, אוקיי? יש לי פה סינון שבעצם, לא, מה זה אומר? שאני רואה את הנקודה האדומה במסך שנמצא כאן, אבל על המטרה לא רואים את הנקודה האדומה. וזה המסילה, אוקיי, על זה יושב. עכשיו יש לי עוד כמה דברים לשלב הבא, אז אני ארכיב ואני אחזור אליכם. חזרתי. אז כמו שאמרתי, אני מרכיב את ה... אמרתי שאני ארכיב את הקרוסבו. אוקיי, חלקים מורכבים, ומה שטוב בקרוסבו הזה שניתן לפרק לדעתי תוך 10 דקות, פחות או יותר, אני מעריך, את כל החלקים. למה? כי השתמשתי, ואני הולך להשתמש בהמשך עוד איפה שאני אצטרך, בבורג. זה סוג של בורג אחד בלבד, זה M4 עם ראש אלן, שבעזרת, זה אומר שבעזרת מפתח אלן, פלוס מברג פיליפס, אני יכול לפרק את כל הקרוסבו לחלקים קטנים. אוקיי, אז כבר הכנסתי פה את המיתר, טענתי את הקרוסבו, נכון, התחיל לקבל כבר צורה של קרוסבו,
הפרויקט שלי. אוקיי. כרגע הקרוסבו נעול, אוקיי. ההדק, המנגנון, הנצרה סגורה, אוקיי. אני משחרר אותה, אוקיי. אני אעשה ירי בלי, כמובן בלי חץ. אני אעלה לכם ככה שתראו. אוקיי, אז זהו. מה שנשאר לי לעשות זה קצת פיניש, צבע. אני צריך פה לשים עוד קפיץ שיצמיד את החץ שלי למסילה. אוקיי, יש לי פה מגן להדק ועוד כמה דברים קטנים, פינישים, כמו שאמרתי, יותר פלוס, כמובן זה יהיה פרויקט נוסף שהוא בעצם חלק מהפרויקט הזה, חצים, חצים פלוס מתקן לחצים שאני רוצה לחבר אותו על הקרוסבו עצמו. אוקיי, אז תודה שציפיתם, נתראה בסרטון הבא. תראו עוד כמה תמונות מהחלקים ומהפרויקט הזה בכלל בהמשך, אז להתראות.